ערב טוב וכעת למבזק חדשות. מחאת האוהלים ממשיכה כעת על הירח. בתל אביב חייזרים נחתו ברחוב... רגע. מבזק חדשות שהגיע זה הרגע. ריטה מירשטיין מתחתנת. בואו נראה מה כתבנו מוצא בשטח. בן ראובני, בוא. איני מכיר את ריטה מירשטיין ואז שאתה מעיד עלי כזאת קטנה. היום היא קצת יותר גדולה. אמיר רשף. אמיר רשף, יש לי שאלה אחת בשבילך. לכבוד החתונה של ריטה. לא, באמת? היא מתחתנת? לא, לא, תראיתי לי עכשיו. די, ריטל. ריטה מתחתנת? מה יש לך להגיד לריטה לכבוד יום חתונתה? ריטה, מזל טוב. אתה יכול להיות קצת יותר ספציפי? אולי בהרחבה? רואי רוטנברג! מי קורא לי? רואי רוטנברג, תעצור בצד. ריטה מילשטיין? יאו, אני מכיר את השנים, יאו. תגיד לי, מה יש לך להגיד לכבוד חתונתה של ריטה מילשטיין, חיילתך לשעבר? וואו! מזל טוב ריטה! מה יש לך להגיד לכבוד החתונה של ריטה מילשטיין? ריטה מתחתנת? לידן, יהיה רציני. לא, אני עובד עליך. כן, היא מתחתנת. נו, לידן. היא מתחתנת. וואי! ריטה, מזל טוב? קודם כל מזל טוב. זהו, אני מה להגיד. אני כתבתי שיר. יאו, יאו, ריטה. Get married, יאו. אנחנו רציניים מאוד. תמיד אתה מיידה נפלאה, תמיד אתה מיידרת, והרבה מאוד מזל טוב גם לחתן. חווה, לא יודע מי החתן אחי, תפסיק את זה. היא מתחתנת עם אתיופי. קרבה לך, כמו שאני יכול להגיד. תודה, לא סיפרנו לך אבל אתה החתן. לא, לא באמת. לא, האמת היא שהוא רוסי. רוסי אתיופי, נתפשר. דחוף. אז שמעתי שריטה מתחתנת, אז כל מה שרציתי להגיד ולמסור זה ריטה מזל טוב. ואיתה, הפלאפון זה מאפן, בטח האיכות שלו ממש גרועה. אל תדאג, רואים את החתקונים. There you have it. ריטה מילשטיין, סלמונלה.